להקריא מבחן לסטודנט הזכאי להקראה. לפי התקנון, ישנם סטודנטים הזכאים להקראת שאלון הבחינה. בכדי להנגיש את הבחינה בצורה מיטבית, ראשית, כדאי להציג את עצמכם עם חיוך ולדבר בטון רגוע. מומלץ לשאול את הסטודנט איפה הוא מעדיף שתשבו. יש סטודנטים שנוכחות של מישהו זר בסמוך מאוד עליהם יכולה להלחיץ אותם ולהוציא אותם מריכוז. כשהבחינה מתחילה, כדאי לשאול את הסטודנט אם הוא מעוניין שתקריאו לו את כל שאלון הבחינה ברצף, או שהוא מעדיף כל פעם שאלה אחת. הקריאו לו את השאלות בקצב שיהיה נוח עבורו, ובדקו איתו אם אכן הקצב מתאים לו. הרגיעו אותו עם הידיעה שאתם יכולים לחזור על כל שאלה כמה פעמים שיבקש, זאת כדי להפחית לחץ. הסטודנט רשאי לבקש הקראה חוזרת של הבחינה. לתשומת לבכם, יש להקפיד על הקראה בלבד, ללא הסבר, שאלות או פרשנויות.